השתלות שיער זה הרצוי ביותר היום. תאמינו לי, גם אני עשיתי את זה. אין מה לעשות, בתרבות שלנו גודל וכמות מתקשרים עם שפע, איכות והכי חשוב פרגון לעצמנו ולאחרים. ברפואה מצב שונה, האיכות נמדדת במינונים מדויקים ובפרטים קטנים. לקוחות אצלנו מבינים שאם אני מראה להם את התוצאות ההשתלה שלהם, על פי אבחון האונליין שלנו עם הרופא, הם מבינים שזה אמיתי. יותר ויותר אנשים לא רוצים לעשות סתם השתלת שיער, הם מבקשים הוכחות, הסבר רציני עמוק, אמיתי, מוכח לתוצאות שלהם בעתיד, ותשובות עבורם, היות ואדם שרוצה לעבור השתלת שיער מבין יותר היום, ובודק וסוקר את התחום ומבקש כמות שיער גבוהה מעל לכל סטנדרט קיים. והוא מקבל. וזה לא בגלל שהוא מכיר את האחות של הבן הדוד שלי מאנגליה, או שיש לנו איזה חבר קרוב משותף. אלא בגלל שזה מה שהם יכולים, רוצים וחייבים לקבל מבחינת נתוני השיער ושירות אישי וצמוד, ובאמת הם חייבים לקבל את מה שמגיע ומתאים להם. שיער שופע ומקסימלי. המרכז שלנו כאן בארץ שונה בכל פרמטר קיים. כמו כן, משהו במעמד הבוטיקי של המרפאה שלנו בחול והטיפולים האסתטיים שם, בשיתוף המשך הטיפולים שלנו כאן והטיפול השנתי שלנו בארץ, שובר את כל הכללים. והדוגמה הטובה ביותר לזה הם טיפולי השתלה גדולים, טיפולים לנשאי HIV, השתלות זקן, טיפולי קרקפת, PRP, השתלת גבות ושיער לנשים, וגם השתלות שיער לאנשים מבוגרים מאוד. המעמד הזה מייצג לדעתי את הרצינות שלנו והידע בנושא לאחרונה שמאפיין את הלקוחות שלנו. מצד שני, גם היום עדיין יש את הזילות ברפואה הצרכנית האסתטית. בעיני המטופל האופייני הרציני לא מדובר רק במפגש בין רופא ומטופל, אלא גם בהתקשרות עסקית בין צרכן וספק שירות. זוהי מערכת יחסים של ממש. כצרכן לגיטימי לצפות שנקבל את המקסימום, ואם כבר סוגרים עסקה ועוברים ניתוח, אז כבר שיהיה בגדול. אז באמת, כמו שפתחתי כאן את הסרטון, אני בהחלט מבין את החשיבה הזאת. באמת, אנחנו צריכים וחייבים לקבל את המיטב שבטיפול, ועם כל השאלות הרלוונטיות שצריכים לשאול על התהליך. אם כן, מה הם הציפיות שלי? אז תתפלו, לא רק למכור או לספר או לתאר, אלא באמת להבין את הצרכים האישיים, הרגשיים של האדם שמולי. מה באמת מפריע? האם הוא מצטלם ביום-יום שלו? כמה זמן הנתון הנוכחי קיים? והתאמת ציפיות מדויקת ואמיתית לרצונותיו. אז אני בראש ובראשונה יועץ ומומחה שיער מעל 30 שנה. והכי חשוב לי לתת מעטפת שזה כולל, כאמור, מידע אמיתי ומדויק, ליווי שנתי וטיפולים משלימים למקסום התוצאה לשיער יפה ושופע. אני מאוד רוצה, מאוד רוצה, וחשוב לי מאוד שהמטופלים שלנו יהיו מרוצים. גם עכשיו וגם בעוד 5 שנים ובכלל, חשוב לי מאוד להיות גאה בתוצאה הניתוחית ושלם עם ההחלטות המקצועיות שנבחרו עבור ועם הלקוח שלנו. בוודאי שקיימת גמישות ונכונות ללכת לקראת רצונות המטופל, אבל גם יש קווים אדומים מקצועיים שעליהם אסור לעבור. אני מצפה שמטופל יסמוך עליי כשאני אומר שפחות זה לפעמים יותר. אתם רוצים לדעת עוד, אני בטוח, ייכנסו לערוץ שלנו ולפרטים נוספים ושאלות נוספות, וניפגש בקרוב לדבר הגדול הבא, להתראות.